שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבטיך, ושפטו את העם משפט צדק. אחד. תודה. אז רבותינו הביאו פירוש מפורסם מאוד, שופטים ושוטרים תיתן לך, כל אחד ואחד מאיתנו יש לו שערים בפנים, עיניים, אוזניים, נחיריים, פה. צריך כל אחד להשתדל לשים שם שופט כדי להחליט האם להסתכל או לא להסתכל, לדבר, לא לדבר, להריח, לא להריח, לשמוע, לא לשמוע. ואז אם באמת מותר, תסתכל. לאו דווקא פריצות. אפילו שאת פני רשע לא טוב. הסתכלות בגוי פוגמת, הסתכלות באדם רשע פוגמת. בפרט עכשיו, לתקופה של בחירות, יש כל מיני שלטים בחוץ. לאו דווקא שכל מי שמצולם בשלטים הללו הוא צדיק יסוד עולם. אז להיזהר, מי ששמע סיים שס, ארבעת חלקי שולחן ערוך, אפשר להסתכל על הפנים שלו. מי שלא, להיזהר, ספק. למה לפגום את העיניים? אותו דבר, לא כל דבר מותר לשמוע. פעמים תקופה כזאת, אנשים פותחים את פיהם, מתחילים לדבר. האדם מסכן, לא שם ליבו. אומר, התחילו לדבר, אז שמעתי. נזהר בדבר הזה. לא כל דבר לשמוע. גם על הדיבר מעשרת הדיברות לא תנאף, מביא בעל חרדים, לא תהנה אף. יעבדו חעמים. כלומר, גם הנעת האף, האדם צריך להיזהר. אז הנה לנו עיניים ואוזניים ונחיריים, והאחרון גביר זה הפה של האדם. צריך כל אחד להשתדל, להיזהר בדבר הזה מאוד, שהפה שלו יהיה בלתי להשם לבדו, כמו שיעריך בעל אור החיים הקדוש, זכותו יגן עלינו, שהפה הופך להיות כלי שרת למי שאמר והיה העולם. אז כל אחד צריך להיזהר. אלה השערים שלנו, שים שופט. ואם חלילה האדם רואה שהוא נמשך אחרי דבר לא טוב, מיד יש שוטר. השוטר מכה, הוא מעמיד את הדת על תילה. כמו להבדיל שוטר גשמי, שהוא לוקח עכשיו מהרשות המחוקקת, הוא הופך להיות הרשות המבצעת. אנחנו נבוא ונקיים את החוק. כך כל אדם יש לו שכל, ברוך השם, ברוך העולם חנן אותו. יש לו כוח לעמוד בכל הניסיונות שהקדוש ברוך הוא מזמן לו בחיים, כי יש לו בחינה של כוח המשלח בשליח. ודאי נשלחנו לעולם הזה על ידי הקדוש ברוך הוא. יש בנו כוח להתגבר על כל העולם. חלילה אדם רואה שהוא נמשך אחרי דבר בהיסח הדעת, שהוא דבר לא טוב, מיד יבוא השוטר ויכה. אז כל זה נכון מכאן ולהבא. אבל מה עושה בן אדם שכבר בעוונות הרבים נפל, נכשל? בפרט עכשיו. חוזרים מבין הזמנים, הזמן אלול ברוך השם התחיל. יש כאלו, ברוך השם, אתה רואה אותם כאילו לא יצאו לבין הזמנים. אתה רואה את הבחור ישיבה הזה, מאותה שורה שהפסיק לפני שלושה שבועות, ממשיך מאותה שורה, באותו חשק, באותה התלהבות, השתבח שם השם. אתה אומר, מה, לא יצאת לבין הזמנים? יצאנו, ברוך השם, עזרנו קצת בבית, חזרנו. פלא. ויש כאלה מסכנים, הוא פותח את הגמרא, אומרים לו, זה לא הגמרא הזו. לא? איזה גמרא אנחנו הזמן הזה? לא, ממשיכים, אבל הוא לא זוכר מסכן איזה גמרא היו. עד שהוא פותח כבר את הגמרא, פותח פרק אחר. מסכן. אומר, ריבונו של העולם, מה קרה? אומרים לו, הגמרא עם מגילה וב, הוא קום מגרסה סיעתה מנשמיה. אתה יכול לחזור על הלימוד. אם תצליח להעמיד סוגיה, אתה עושה הוקים את הנכונה, זה סיעתה דשמיה. למי הקדוש ברוך הוא עושה סיעתה דשמיה? למי הוא יעזור? הבא להתאר, מסעין אותו. אתה משתדל, הקדוש ברוך הוא יעזור. אבל מסכן, היה לו ניסיונות בתוך הבית. היה קשיים. ההורים לא שמרו את הבית הזה מכל מיני פרצות של אינטרנט. הילד הזה מסכן, נכשל מה שנכשל. הוא מגיע לבית המדרש,
הגמרא שחור לבן לא מעניינת כמו הצבעוני שהיה שם. מה הוא יעשה? אומר לך אותו ילד, אותו בחור, וזה הזעקה שלהם. יש בחורים עם זעקה אילמת, ויש בחורים שהם באמת קשורים אליך. איך אדם ידע אם הילדים שלו קשורים אליו או לא? אם בחורים קשורים אליו או לא? מי שמוכן לבוא ולספר לך את הכישלונות שלו, את הנפילות שלו, הוא באמת אוהב אותך והוא יודע שאתה אוהב אותו. אתה לא מחכה לו בפינה. אתה לא תקנית אותו איך נפלת. אנחנו באים לקדוש ברוך הוא באלול, מספרים לו שנכשלנו. אני לדודי בא מספר לו, ריבונו של עולם, נכשלתי, נפלתי. אני כל כך סומך על האהבה שלך אליי, שדע שלא יקרה כלום, יעבדו חעמים. אני יודע שלא יקרה כלום, אלא אתה תמחל לי. שם מתן את דודי לך, מה זה דודי? דודי זה אהבתי. דודי לשון אהבה. אנחנו לא מזכירים את זה בימי הדין. לא ראש השנה, לא עשרת ימי תשובה ולא יום הכיפורים, אנחנו לא אומרים את זה. שם זה הכל אבינו מלכנו. אין דודי. מה ההבדל יצחק בין אבא לבין דוד? אתה גם דוד? ברוך השם. אתה גם אבא? ברוך. שני התפקידים בבן אדם אחד. תגיד לי מה ההבדל? אבא הוא נותן ומעניק, אבל הוא גם מחנך. הוא רואה את הילד או הילדה עושים מעשה לא טוב, הם מעמידים את הדת על תילה בתוך הבית. אבא גם מחנך, החינוך הוא לא תמיד סימפטי. הילד לא רוצה, תשמע, אבא לפעמים באמת נותן לי לעשות מה שאני רוצה, פעמים לא. אבל הדוד, דוד רק מתנות. דוד זה רק חיוכים. דוד אין לו שום עניין לחנך, הוא לא מחנך. אז תמיד הוא רק נותן. הילד רואה את הדוד שלו, ברוך השם. כנראה הגיעו הפתעות טובות. בחודש אלול זה אני לדודי. ריבונו של עולם, אתה בחינת דוד, הכוונה שזה רק אהבה. לכן מתגלים בחודש הזה י' ג' מחילן דרחמי, רק רחמים. לא לטעות, חודש אלול הוא לא דין. אלו שהולכים עם פרצוף נפול, בפנים זועפות, אתה אומר לו, מה קרה מותק? הוא אומר לך, אלול, דגים שבים רועדים. אתה מבלבל לנו את המוח, נשמה טהורה. אתה לא רב ישראל סלנטר, והדגים שבים בדור שלנו רועדים בגלל שיש אינטרנט, לא בגלל אלול, תשמע לי. הם בכלל לא רועדים בגלל אלול, הפוך, אלול טוב מאוד, שמחה גדולה שיש. אבל באלול אתה רואה את האהבה של השם יתברך, שאני שר לו את הוידוי. אני אומר לו, חתן, עולה, איפה אני? מי שר ככה? נראה אחד מגיע לבית משפט לתעבורה, לא בית משפט על חס ושלום, דברים רציניים. הוא מגיע לשופט ואומר לו, לא עצרתי באדום. נראה, תגיד, אם הוא לא זורק אותך מכל המדרגות שלך, תגיד, אתה נורמלי? חודש אלול הוא כל כך חודש מתוק, זה החודש הכי יפה שיש. אתה יכול לשיר לקדוש ברוך הוא שחטאת ואומר לך, בוא, זה כזו אהבה גדולה, אין לה קץ. זה היופי של החודש הזה. טועים בזה אנשים. אז זה נותן עידוד לאדם לקום באשמורת, בטח שאני אקום באשמורת. מחכה לי מלך כזה גדול שאומר, על כל פשעים תכסה אהבה. ספר לי את כל הפשעים שלך, אל תפחד. יש הורים שהילד בחיים לא ספר לו, אבא נפלתי, בחיים, מרוי ואבוי. אבא שלי, אם הוא לא רואה אותי מתנדנד ליד הסטנדר, אוי ואבוי, כבר פנים זעופות. מצטערים, זה לא הדור. זה לא מה שהשם יתברך רוצה. אבא צריך להיות אדם כזה שאני לא אתבייש לבוא ולהגיד לו, אבא, נכשלתי. לפעמים רואים את זה. אבא מביא את הילד שלו לבית הכנסת, ליל שבת, שב פה, אל תזוז. תהיה ערני, תקשיב טוב, עכשיו זה קבלת שבת, שיר השירים, דרשה של הרב, אחרי זה ערבית. אז כן, הילד עייף, לא נותנים לו להתרוצץ בחוץ, והאדם שלו זורם, הוא יושב, מה נעשה? אבא שלו לידו, מי שנכנס אב, ממעטין בשמחה, מה הוא יעשה? אז הוא מעט בשמחה, יושב עכשיו, נרדם. פתאום הוא מקבל מרפק, אתה נרדם בבית הכנסת? לא למד את המרן? בתי כנסיות ובתי מדרשות הן נוהגים בהם שחוק וקלות ראש, הן ישנים בהם, לא שינת קבע ולא שינת ערי, תתבייש, אתה מבזה אותי שאני אבא שלך.
טוב, מסכן, הבן הזה נשאר ער מפחד האבא, אוי ואוי. עובר זמן, ליל שבת אחד, גם האבא עייף, נרדם, באמצע הדרשה. פתאום הבן אומר לו, אבא, בתי מדרשות, לא שינת קבע, לא שינת הרי. אומר לו, אל תפריע לי, אני עושה על יד נשמה, אל תפריע. אתה לא מבין בזה, תגדל תבין. למה? למה לא תגיד לילד את האמת, מחילה, גם אני קשה לי. גם אני בן אדם, יכול להיות שקשה לי ואני נרדם. אבא אנושי. ילד שידע שגם אבא שלו מתמודד עם ניסיונות בשמירת עיניים. זה לא הולך לאיבוד עד גיל 200. זה שמשחקים אותה חשובים ומראים את עצמם, לא, מה פתאום, זה לא משפיע עליי. שקר יפצה פיהם, אין דבר כזה בכלל. היה פעם אחת בגדולי המשגיחים, אמר מי שיגיד לכם שאין לו ניסיון בפריצות. אומר, בן אדם הוא לא, שיבדוק איזה בעל החיים הוא כן, אבל אדם הוא לא. מה נעשה? התורה הקדושה האמת, היא אמרה לנו שהאדם בטבע נמשך לדבר הזה. אני צריך להתפלל לשם יתברך, דוד המלך אמר, העבר עיניי מראות שווא. מדרכך חייני, אם אתה לא תשמור לי על העיניים, אני לא יכול לשמור, השם, תעזור לי. הוא לא יתבייש לומר, אז הבן רואה מה, גם אבא קשה לו? אז מחר שקשה לי, אני בא לאותו אבא ואומר לו, אבא, קשה לי מאוד עם העיניים. אבא, קשה לי עם לשון הרע. אבא, נכשלתי. ישבו חבורה, צחקו על אחד החברים, ואני גם צחקתי עליו. התכבדתי בגלון חברי. איזה מתוק זה. עבדוך העמים, חכם שמעון. זה נקרא אנושיות. זה חודש אלול. אדם מרגיש שהוא יכול לבוא להשם יתברך ולומר לו את האמת. שמנו, בגדנו, גזלנו, כן. לא נעים, על כל מילה אחת כזו אני יכול לדבר הרבה מאוד כמה אשמות היו לי. כמה בגידות היו לי להשם יתברך. כמה גזלתי דעת של אנשים, כמה גזלתי ממון, כמה גזלתי זמן. הוא רואה שיש פקק בפנייה שמאלה. מה הוא ימתין עכשיו רמזור כזה קצר 4 שניות? זה 10 רמזורים. מה פתאום? אז הוא ממשיך ישר עד הסוף. ואז הוא צופר לראשון. אומר לו, לבר אילן, שמאלה? אומר לו, שמאלה, אני אכנס. הבנתי. לא ידעת עד השנייה שבר אילן שמאלה. את מי אתה משקר? לא, מה, אני אמתין? דוח על בריונות. מה זה? דוח על בריונות. יש דבר כזה? 500 שקל ו-10 ו-8 נקודות. בבקשה. דוח על בריונות. השאלה בשמיים איזה דוח זה? כמה נקודות זה שם? זה גזל. דיברנו דופי. מה זה לדבר דופי? אתה יכול להגיע לבית הכנסת, להיכנס לשיעור, לפני שאתה נכנס, מישהו אומר לך, אין לך מה להיכנס. אתה אומר לו, מה אכפת לך, מה אני עושה? לא, יש שם מישהו בין מנחה לערבית גרוע מאוד, אני אומר לך, לא. חבל על הזמן שחשבתי ללמד גמרא. למה אתה מדבר דופי? הקדוש ברוך הוא זימן אותו לשם, כי זה בדיוק הרמה של אנשים שצריכים לשמוע אותו. דופי, שתי פיות, חזק וברוך. ולשון הרע, מי יכול להגיד שאין לו לשון הרע? יש מישהו כזה? הגמרא לא אמרה, וכולן באבק לשון הרע, כולם. הוא שומע את הבן שלו מדבר לשון הרע, וואי, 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 וואי. מיד הוא מתחיל עם פסוקים ומאמרי חז"ל, יכרה את אדוני כל שפתי חלקות, לשון מדברת גדולות. אתה רוצה שהשם יחתוך לך את הלשון? אבא, למה? לשון הרע. אבל אם הוא יודע שגם האבא הזה נכשל, והוא אומר לו ביחד, אני רוצה להתחזק איתך ביחד. השתבח שמו. זה נקרא קשר של אהבה אמיתית. על השם יתברך נאמר, השוכן איתם בתוך טומאותם, הוא איתנו. הוא אומר, אני יודע מה עברת. גם אני נתתי את היצר רע בקרבך. אז כשאנחנו מגיעים באלול, אומרים לו, אבא, נכשלנו. נכשלת טוב. אני כל כך אוהב אותך, ומבין אותך, שאתה יכול אפילו לנגן את הוידוי. עם חרטה, אין בעיה. עם קבלה לעתיד.
אבל אנחנו שמחים על הקשר הזה של מי שאמר והיה העולם שבחר בנו. ולכן אמרו רבותינו דבר שהוא העצה יעוצה, הוא דבר ידוע, אבל צריך חיזוק. כדי לחפר כבר על מה שנכשלנו, כל אחד יודע, הלב יודע אמרת נפשו מה הוא נכשל. מה שצריך לעשות זה דבר אחד. באלה חטאתי לפניך, באלה רחם עליי. זה נקרא תשובת המשקל. מידה כנגד מידה. למדנו את זה מרחב, אשתו של יהושע בן נון, שדיבר פה אל פה אל השם יתברך אחרי משה רבנו. זה שהקדוש ברוך הוא שמע לו בשמש בגבעון דום וירח בעמק איילון. שהמרגלים הללו נכנסים לבית שלה והיא מצילה אותם, אז היא מורידה אותם בחלון של החומה, בחבל, והיא אומרת לו, ריבונו של עולם, בשלושה אלו חטאתי לפניך. חלה נידה דלקת הנר. חפר עליי בחלון, בחומה ובחבל. אז הרד"ק בספר השורשים אומר שכל מקום שיש חטא בלשון הקודש, זה מילה שמורה לחיבור דבר לדבר. יש בזה אריכות דברים. אבל באותה שעה היא עשתה תשובת המשקל, בזה הייתי חוטאת, בזה אני מבקשת כפרה. אומר הילקוט, ובזכר זאת זכתה לשמונה נביאים שיצאו ממנה. לא הבנתי. בן אדם עושה תשובה על דבר שהוא פגם, צריך לקבל את זה מתנה? מה זה בזכר זאת? יש את התשובה. הייתי חוטאת. עכשיו אמרתי, ריבונו של עולם, חפר לי. הילקוט כמה שורות קודם כותב שכל 40 שנה שישראל במדבר רחב מגיל 10 עד גיל 50 הייתה עושה עבירות. אז בזה היא חטאה. עשיתי תשובה, עשיתי תשובה, מחקנו, היה מינוס, שילמת את הכסף, איפסנו את החשבון. מגיע אדם, יש לו 50,000 שקל חשבון בנק אוברדרפט. התקשר אליו המנהל, אומר לו, אדוני, חרגת מהמסגרת ב-10,000, אני מיד מגיע. הוא מגיע 50,000 מזומן. אומר לו, תראה, אסור לי בדרך כלל לקבל מזומן, אבל אני לא סומך עליך שתעבור עוד פעם. תן לי את ה-50,000, אני אסתדר. אומר לו, מה עכשיו החשבון? הוא פס, היית חייב 50,000, שילמת 50,000, מצוין. אומר לו, מנהל הבנק, אתה מקבל ממנו מתנה. מה המתנה? 100,000 שקל פלוס. זה קרה פעם? יתרו, למה אתה צוחק? מה? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמין. רק אצל השם יתברך, רחב. היא עושה תשובה, באלה חטאתי לפניך, באלה חפר עליי, בשכר זאת זכתה ויצאו ממנה שמונה נביאים. שכר זאת של מה? שעשית תשובה? בן אדם גנב, מחזיר את הגניבה, נותנים לו צ'ופר? אתה מחויב. זה תשובה. תשובה זה לאפס. אלא כאן המתנה הגדולה שמביאים רבותינו. כשבן אדם עושה תשובה על דבר שחטא, הוא כל כך אהוב לפני השם יתברך שהוא גם מקבל שכר ומתנה על התשובה שעשה. איפה ראינו את זה? הגמרא בעירובין צדיוו עמוד א' אומרת לנו ממרה, מכירים אותה אולי, מיכל בת שאול הייתה מנחת תפילין. שמעת על זה? מה זה? אישה פטורה מנחת תפילין או לא? גם הבת של רש"י פטורה, נכון? למה זה מצוות עשה? שהזמן גרמה, נשים פטורות. מה פתאום מיכל בת שאול מנחת תפילין? ויתרה מכך, שואל הבן יהוידע, אם כבר בחרת לעשות מצוות עשה שהזמן גרמה, שאת גם ככה פטורה, למה דווקא תפילין? חסרות מצוות, מצוות יקרות, מה יש בתפילין? גם ככה לא ידונו אותך על קרקפתא דלא מנחת תפילה, כי את פטורה. באת כבר לעשות חסידות, למה בתפילין? אומר הבן יהוידע בתחילה, כתוב כי אם בתורת השם חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה. אומר ילקוט שוחר טוב, אמרו ישראל לפני השם יתברך, רצוננו להתייגע בתורה יום ולילה. אך מה נעשה? יש לנו פרנסה, יש לנו דוחק.
אומר להם הקדוש ברוך הוא, הניחו תפילין ואני מעלה עליכם כאילו התייגעתם בתורה יומם ולילה. טוב, אומר רבי יהוידע, כנראה היא רצתה את זה, שיחשב לה כאילו למדה תורה יום ולילה, למרות שהיא פטורה מתלמוד תורה. אומר אבל יתרה מכך, אומר הבן יהוידע דבר נפלא, הוא מביא מעשה שהיה בשער רוח הקודש, שם מצוין המעשה הזה, שאחד הגיע לרבנו הארי ואמר לו שהוא חלם שהתפילין שלו פסולות בחלום, והוא הלך לסופר ואמר לו, תכין לי בבקשה תפילין חדשות. התעורר, בא לפני רבנו הארי, אמר לו, דע לך יקירי שאשתך מעוברת בבן זכר, ותפיל הולד ותתעבר חזרה בבן זכר בר קיימא. אומר רבן איש חי, מכאן תלמד מדברי רבנו הארי שתפילין מורות בן זכר. האמת היא שרבי יהודה פתיה כותב במנחת יהודה שאותו דבר הספר תורה, מי שראה שעשה הגבהה של ספר תורה בחלום יורא שאשתו מעוברת בבן זכר או ביתו או קלתו. חס ושלום נפל ספר תורה מידיו בחלום, מי שמעוברת המשפחה תפיל. ככה הוא אומר, כללו של דבר, ספר תורה בחלום יורא בן זכר. ייתכן שהוא למד את זה מדברי שער רוח הקודש שהביא אותם הבן איש חי. אז הבן איש חי מביא שער רוח הקודש על תפילין, תפילין ודאי. הוא אומר, בתפילין, ראינו את זה, רבנו הארי פירש לו. מה שהתפילין היו פסולות, הכוונה בר מינן שהיא תפיל את הולד. אבל ציווית בחלום שכתבו לך תפילין חדשות, היא תתעבר ותלד ולד של קיימא. אומר רבי נשחי, מכאן אתה למד שתפילין סגולה לבן זכר. וכולנו זוכרים, אומר רבי נשחי, שכשדוד המלך העלה את ארון ברית השם, אז דוד המלך היה מפזז ומחרקר בכל עוז לפני השם. ועל זה אמרו רבותינו, לא היה אדם שביזה את עצמו על דברי תורה יותר מדוד המלך, מלך בישראל. אדם שחלילה וחס רק קצת נראה מבזה במלכות, בין מוות בלי משפט, בלי דין, במקום הורגים אותו. דוד המלך עליו השלום פיזז וחרקר, וכל הנשים מסתכלות עליו, כמו שמוכיח בעל ראשית חוכמה, ומיכל בת שאול נשקפה בעד החלון, וואי וואי וואי, מה זה? וטיבז לו בליבה. וכשהוא ניגש לבית, רוצה לברך את ביתו, יום שמח היום הזה, העלינו את ארון ברית השם. אז הוא בא אומר, שלום בשמחה, היא אומרת לו, מה נכבד היום? מה קרה? אומרת לו ככה, רוקדים, מפזזים, כי גלות נגלות אחד הריקים? מה זה? לפני כל האמהות, נשים פשוטות היו שם, הבנתי למה הן מוחות כפיים, בסדר, הן נשים פשוטות, איזה כבוד יש להם. אני בבית אבא, כך אומר המדרש, אמרה מיכל, אני בבית אבא, אצל שאול, לא ראיתי בחיים פיסת יד או פיסת כף רגל, מצניעות שהייתה בשאול. ואתה עכשיו מפזז ומחרקר, עלה לך קצת הבגד, ראו לך את הגוף. ויען דוד את מיכל לפני השם, כתוב שם. למה לפני השם? הוא אומר לה, אני לא רב איתך גבר, רב עם אישה עכשיו, חס ושלום. אני מעמיד י' כבב כמול העיניים, אני מדבר מולו. לפני השם אשר בחר בי מאביך, רבא שלך צנוע, קודש קודשים. השם בחר בי כי אני כל כך לא מחשיב את עצמי כשיש כבוד תורה. עם האמהות אשר אמרתי, מה מכבד? הכבוד שלי זה ליד אותן נשים שיצאו לקבל את ארון ברית השם. ואם הייתי יכול, הייתי מבזה את עצמי עוד. הונקלותי עוד מזאת, והייתי שפל בעיניי. הלוואי והייתי יכול לעשות נינו קלות ראש בעצמי יותר. רואים את זה הרבה בשמחת תורה. יש כאלה רוקדים בכל לב. יש כאלה מחלקת גריאטריה. עומד מוחא כפיים מהצד. אתה אומר לו, מתוק, אתה בן 20, בן 30. לא, אני מתבייש. מתבייש ממה? מה אתה מתבייש? מה יכול להיות? זה גידו שאתה לא רקדן כזה גדול, לא יקחו אותך לשום להקת מחול. ברוך השם. מה הבעיה? ממי אתה מתבייש?
זה הכבוד של השם, זה הכבוד של הספרי תורה, זה הכבוד של התורה שלנו. אבל אחרי הדין ודברים הזה שהילד דוד עם מיכל, כתוב למיכל בת שאול לא היה לילד עד יום מותה. היא ידעה שהיא נענשה, אז היא ניסתה מה לעשות? להחיות את המעיים שלה. אומר הבן איש חי, וכיוון שתפילין זה סגולה לבנים, אמרה אני אניח תפילין, ואז אני אזכה אולי לבנים. הוא אומר, וזה בדיוק מה שהיה, לא רק עם מיכל. גם אשתו של יונה הנביא, כתוב שהיא הייתה עולה לרגל. למה עולה לרגל? אומר הבן איש חי, מה יש לך לעלות לרגל? יראה כל זכור אחד פני האדון. זכר חייב, איפה את זכר? אומר הבן איש חי על אותו משקל. אומר נפלא, אשתו של יונה ראתה מה שבעלה עשה, שהוא ברח מלפני השם, וקרה לו מה שקרה בים, הוא בלה אותו הדג והקיא אותו, והדגה, ואחרי זה היא הקיאה אותו ליבשה. אז היא אמרה לו, נעשה לך כתרוג כזה גדול בנשמה שאתה ברחת מאותה נבואה, הכוונה ברחת מפני השם. אז צריך מידה כנגד מידה לתקן. מה המידה כנגד מידה? אני אעלה לרגל אשתו כגופו לראות פני השם. ואז אני אזכה. תיקנתי את עצמי, תיקנתי גם את בעלי. כלומר, תמיד חיפשו אותם צדיקים שיהיה מידה כנגד מידה. לחפר על מה שחטו, כל אחד ואחד מה שחטא. אבל התיקון הנפלא הוא שאחרי זה ביום מותה כן היה למיכל ילד. כך מביאים רבותינו. עד יום מותה לא היה לה, ביום מותה היה לה. למה נתת לה שכר? אומר, כי מידה כנגד מידה היא כבר עשתה. מה נשאר עכשיו? מתנה. אומר השם, התברך חודש אלול, תבדוק. כל אחד יעשה חיפוש, פשפוש בנגעי לבבו. אלול ללשון ריגול, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען, ויתורו ויעללון, אומר התרגום. תחפש שם בנפש, איזה עבירות עשית? באיזה עבירות השתרשת? תוציא דוד, בינך לבין קונך, תרשום. כנגד כל קבוצת עבירות מאותה משפחה, תעשה תשובת המשקל. ואז הקדוש ברוך הוא לא רק שמחפר לך, אלא גם נותן לך מתנות. נותן לך שכר על זה. ואם אמרנו שעיקר קומת האדם זה הפה שלו, והיא האדם לנפש חיה ועבד בלרוח ממעל אלה, זה עיקר האדם. אז כל אחד מאיתנו יודע כמה הוא טעה, כמה הוא חטא בפה. מה ראיה? שהוא מתפלל הרבה פעמים, גם על עצמו, גם על משפחתו, גם על חולים, והתפילות לא מתקבלות מיד. יש איזה דילי, קצת שהות. אומר, למה? תגיד בבסלי, היה מוציא מהפה שלו, מיד מתקבל. אחד שאל אותי, אומר לי, אני גם מרוקאי. אמרתי לו, מה הקשר? אומר לי, בבסלי מרוקאי? השם יתברך קיבל אותו. אמרתי לו, זה לא לפי עדות. אמר לי, אתה בטוח? אמרתי לו, כן. הוא בתמימות שאל, אומר לי, זאת אומרת, אומר לי, אני מרוקאי והוא מרוקאי. חשבתי שבשמיים יש דין קדימה למרוקאים, לכן הקדוש ברוך הוא מקבל אותו. טוב, תמימות שלו היא תמימות. אבל כולנו מבינים שהשם יתברך קיבל את התפילות של בבא סאלי, כי הפה שלו הפך להיות כלי שרת, כל כולו קודש קודשים. הפה הזה שנזהר מכל טומאה, שחס ושלום תצא מהפה, לא בדיבור אסור, לשון הרע, רכילות, עצנות, חנופה, שקר, גאווה, וגם שלא ייכנס לפה. פה כזה, בטח, איזה שאלה. מיד שהוא מדבר, תראה מקראו ואני אענה. עוד הם מדברים ואני אשמע. מי לא רוצה להגיע ליום ראש השנה, פחות ב-30 יום בעזרת השם? ושם הוא מבקש מהשם יתברך, ריבונו של עולם. פתח ליבי לתורה, פתח ליבי ליראת שמיים, לאהבת השם. איזה כיף זה. אדם שרואה את כל האהבות הנפולות שיצר הרע מפזר בעולם הזה, אומר, שמה, זה לא מדבר אליי. אין לו שום יראה בעולם, חוץ מיראתו של מי שאמר והיה העולם. וכך אומר המדרש, בניי, חייכם כל התורה, כולה דבר קל הוא. אם אתם יראים אותי, אני נותנה לכם. כל התורה כולה, השם יתברך אומר, דבר קל.
מה צריך? יראת שמיים. תפלל על יראת שמיים בראש השנה, קיבלת את זה, כל התורה בפנים. איזה כיף זה, אדם עומד בתור, אצל רב חיים קניבסקי, שליטה, ונותנים לו מכתב, מסתכל, מתחיל ככה לגרד את המצח, אומר לו השמש, מה קרה הרב? אמר לו, יש לו קושייה מעניינת בירושלמי כלאיים. פתאום אתה למדת ירושלמי כלאיים. אתה אומר לה, השמש, מה הבעיה? הוא אומר, הרב אמר להביא לו דרך אמונה, הוא רוצה רגע להסתכל משהו. אמר, אני אחזור לרב על כל הפרק בעל פה. אתה יודע? כן. מה הבעיה? אבל לא, הרב זוכר את הפרק בעל פה. רק מסתפק בדברי הפני משה, הביא אינה מי שם או לא? הביא אינה מי. וכך וכך. איזה שמחה. מיד חבו, צמלה לך, קצין תהיה לנו. בתורה אין יחוס. מי שאתה יודע, תורה ברוך הבא. איזה כיף זה. וכל אדם שנקרא בעל בית יכול להיות בן תורה. שלא ימכרו לנו לוקשים, שלא יגידו, אתה עובד בפרנסתך, תראה, תהיה יהודי טוב, תחזיק תורה. בוא נעשה הפוך, אתה תחזיק תורה ואני אלמד תורה. למה? איזה מין דבר, מי אמר את הדבר הזה? מי אמר זאת ותהי השם לא ציווה? אני אמרתי את זה לפני 15 שנה אצלנו. ברוך השם, הבעלי בתים אצלנו בני תורה אמיתיים. אני מעיד עליהם. יהודים בני 50 ו-60 ו-70 ויותר צעירים. קמים לפני הנץ, שעה, חצי שעה לומדים. אחרי הנץ, יושבים לומדים. שבע, הולכים לפרנסתם. חוזרים 4-5, מתקלחים, יושבים עם האישה והילדים, חוזרים לבית הכנסת. זה תלמוד בבלי, זה תלמוד ירושלמי, זה זוהר הקדוש, זה משניות, זה הלכות, בני תורה. מעמידים סוגיה. הם בעלי בתים לומדים מסכת בכורות. כמו שצריך, בעיון, בלי משחקים. כן? שנה הבאתי את הרב ירחי. חבוד, אמרתי לו, הרב, סיימו טור בית יוסף. כל הלכות נידה. ישב 3 שעות, לבחון אותם. אמר לי, מה זה? זה בעלי בתים? זה בעלי בתים. אבל בעלי בתים שגילו להם את הסוד, שתורה לא ניתנה רק למי שיושב בישיבה. גם מי שעובד לפרנסתו. גדולי ישראל היו עובדים לפרנסתם בזמן התנאים והאמוראים. ועד היום. יש רבים ושלמים שעובדים לפרנסתם, והם אומרים, זה שאני עובד לפרנסתי זה דבר אחד. התחייבתי בכתובה, שערה, גזותה ועונתה לא יגרע. התחייבתי בכתובה לזול, לפרנס, אין מה לעשות. מישהו פטר אותי מתורה, הוא אומר, תשמע, תקבע עיתים. רב אחד שמע אותי אומר את זה, אומר לי, מה אתה אומר את זה לבעלי בתים? אמרתי לו, למה לא? תן להם כוח שיאמינו בעצמם, אם יגיעו לתוצאות, יש לי הוכחות. אומר לי, ומי יבוא לשיעורים שלנו? אמרתי לו, שיסגרו השיעורים, יושב נלמד, חברותות, לא יותר טוב? תורה בעיון? אומר לי, לא, לא, לא כדאי. תשאיר אותם, תגיד להם שצריכים לבוא לשיעורים. טוב, מחילה מכבודו, אני חולק עליו. לא צריך. כל אחד בכל גיל. לפני 3 שנים אחד אצלנו אמר, טוב, אולי גם אני יכול מסכתות. התחיל, לאט לאט. מההתחלה הגמרא מבוערת. לאחר מכן חוזר על הגמרא, ברוך השם, כיוונתי לאמת. עוד קצת, עוד קצת. השבוע הוא התקשר אליי, מסיים מסכת 14, ברוך השם. תוך 37 מסכתות בבלי, 14. תוך 3 שנים. והוא עובד כל יום, 7 שעות, 8, 9 שעות, תלוי, לפי החברה שם. ברק יוכיח. ברק יוכיח ש"ס שלם, עכשיו באמצע ירושלמי. הוא עובד 9 שעות משרד. תשאלו את הרב שלמה שרגא, הוא מכיר אותו. כל אחד יכול. תבוא לראש השנה, תגיד להשם יתברך, מה נגרע חלקי? מה נגזר עליי שעל כפיים יישאו לך, יובילו אחרי 120, ישאלו, למדת תורה? שמעתי שיעורים. למה? אתה יכול לדעת כל התורה כולה. אתה יכול מדף זוהר ביום לגמור תוך שנה את כל הזוהר. דף זוהר ביום, לא יותר. מה הבעיה? כמה קדושה זה ייתן לפה איזה אחד? לא על זה אני מדבר. זה שזה יכפר על כל הדברים האחרים שעשינו בפה, נכון. שקר, חנופה, גאווה, ליצנות, מכפר. אבל המתנה, בורא העולם נותן מתנה על זה.
וכשבורא העולם נותן מתנה, אז הוא אומר, רחב פיך והמלאה הוא, כמה שאתה פותח את הפה כך אני שופך פנימה. זה צריך שרבי עקיבא יוכיח. זה רחוק מאוד רבי עקיבא. בדור שלנו, עם כל הפיתויים שיש בחוץ, מעלי בתים שיודעים, יש לי גם אפשרות ללמוד תורה ולדעת תורה. איזה כיף זה. אמרו לי אברכים, אנחנו רוצים לקבל חיזוק. אנחנו עוזבים את הכולל, באים לשמוע שם אצלכם. בעלי בתים, איך הם לומדים? איזה חשק. מה לבעל בית ולמסכת בכורות? מה לבעל בית לשבת ללמוד שולחן ערוך על הסדר? הוא לא לומד חזון עובדיה, הוא ייבדל לחיים הרב יצחק אלקוד יוסף. לא כי זה גרוע, זה מצוין. אבל אם אני יכול ללמוד שולחן ערוך עם כף החיים, עם ברכי יוסף, עם משנה ברורה ביאור הלכה שער הציון, אז למה שאני לא ילמד? למה שאני לא יעמיק? לא, אתה בעל בת. מה, אני סוג ב'? אני סוג א' א'. רק בדור הזה בעוונות קצת מזלזלים. צריך להיזהר בזה. לפעמים אתה רואה יראת שמיים של בעל בת, מה שלא תמצא אצל הרבה אנשים שיראו שלמים כלפי חוץ יותר ממנו. זה החודש הזה, הנפלא, חודש אלול. נרגל אצלי בתוך הנפש, חטאתי ביד, באותה יד אני עושה תשובה, תשובת המשקל. ביד שגנבה תיתן צדקה. בפה שדיבר לשון הרע, תקרא תהילים של אותו יום, חודש אלול. תקרא תיקוני הזוהר. התחלת בטח אתה, מי כמוך. תיקוני הזוהר מתחילים בראש חודש אלול, מי שלא התחילו עבר הרבה זמן. אפשר להתחיל היום. באמת. לדעת המלך, מי שמעוניין בספרים שהרב קיבל, ספר חדש, בוא נמצא בחוץ. מה אתה אומר? בוא החוץ נעשה סיבובים. אז אנחנו נוהגים בלי נדר, יום כיפור, רגעים קודם תפילת נעילה, אומרים כמה דברים, לפני הדברים שאנחנו אומרים, עושים סיום תיקוני הזוהר כל בית הכנסת. מודיעים עכשיו, בראש חודש אלול, כולם לקחת תיקוני הזוהר. ולגרוס, גאון חידה כתב שבלימוד הזוהר האדם נחשב לו שלומד תורה, כך הוא כותב בהלכות תלמוד תורה. אפילו אם הוא לא אומר את המילה כמו שצריך, ודגלו עלי אהבה, אל תקרא ודגלו אלא ודילוגו עלי אהבה. כותב רבי שלום בוזגלו, ומה שיעשה האדם בשנה תמימה לימוד פשט, יעשה בשעה אחת לימוד הזוהר. ומה שיעשה שנה תמימה בלימוד זוהר, יעשה שעה אחת בלימוד תיקוני הזוהר. מה זה תיקוני הזוהר? כמה העריכו בשבח שלו, מצחצח את הנפש ומתקן הגוף והנשמה. והוא תיבת נוח, כותב הרמ"ק הקדוש. להציל את האדם מכל דבר, ואפילו אם הוא רשע הוא בעל עבירות, אם יעסוק בתיקוני הזוהר, הקדוש ברוך הוא יציל אותו מכל רע. כי זה למד רבי שמעון בר יוחאי, גם כשהיה בצרה, גם כשהיה בתוך המערה, והיה אליהו הנביא זכרונתו מגיע פעמיים. יש ביאור עמוק מאוד של הרמח"ל באדיר במרום לבאר מה יש בתיקוני הזוהר, כמה זה מתקן, כשמו כן הוא, הוא מתקן את עולם העשייה, מקום שרובו רע ומעוטו טוב. לומר שאותם אנשים שאפילו לא רובם טוב, אלא רובם רע בעוונות הרבים, מחמת כל הגלגולים, מחמת ההולדה שלהם, מחמת מה שרכשו, עם כל זה יש כוח בתיקוני הזוהר להפוך אותם, בריאה חדשה, לגלות לו רזים. איזה כיף. אז מה אני צריך לעשות? ארבע דפי זוהר של הדפוס הישן. הדפוסים הגדולים קצת יותר תלוי לפי הגודל של האותיות והניקוד. אבל זה לא יותר מרבע שעה 20 דקות ביום. אדם מגיע ליום כיפור, הקדוש ברוך הוא אומר לו, טוב, שעת נעילה. עכשיו זה החותם האחרון. ראש השנה יום א', דין הקשיא, יום השני דין הרפיא, סרט ימי תשובה, התענית, לא התענית, לא יודע. הגיע יום כיפור. כולם משתדלים. עם ישראל ועמך כולם צדיקים, כיפור כולם בפנים. מגיע רגע נעילה, יפתח פה תכף אחד שסגור כל השנה, חצי שעה הוא פתוח. מחצי שעה קודם השקיעה חמה בראשי האילנות. אני עכשיו נכנס למשפט האחרון, מה עושים? כדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. אמר רבי ירמיה, משום רבי שמעון בן יוחאי יכול אני לפתור את כל העולם כולו מן הדין. אדם חטא פעם אחת בקרית, פעם אחת. איך תכפר על זה? איך מחברים חזרת הנפש שנכרתה, איך זה הולך? מסכן, חטא.
לא חס ושלום היה עם אישה אחרת. היה עם אשתו, חשב שהיא בטהורה, בטעות פרסה נידה. הוא לא ידע שצריך להמתין. מה יעשה? עכשיו, קראת. קל וחומר, יש לנו 36 קראתות האמורות בתורה. זה רק קראת. יש מיתות בית דין. אדם חס ושלום חטא בזרע לבטלה. מה הוא חושב, שיש חוק התיישנות בשמיים? זה עבר, לא, זה היה בגיל 14, אני בן 74 היום. 60 שנה עבר, מישהו זוכר? זוכרים? מה נעשה? כי אין שכחה לפני כיסא כבודך, צריך לחפר על זה. אתה בא לרבנו הארי, אומר, איך מחפרים? אומר לך, תתענה 84 יום. נו, באמת. על כמה פעמים זה מחפר? על פעם אחת. מי יכול לעמוד בזה? טוב, אז תעשה שלוש תעניות עם פדיונות, המקובלים האחרונים אומרו שזה טוב. מי? אנחנו לא מסוגלים. חלשים. חלש. תכניס איתך מישהו רציני. מגיע שעת נעילה, הקדוש ברוך הוא בא לחתום, רבי שמעון נכנס, כן, שלום, תשמע, השפתיים שלי דובבות כבר 40 יום, בזכות כמה אנשים, דובב שפתי ישנים, ראשי כותב שהנאה להם שאומרים דבר שמועה מפיהם, כאילו הם חיים. אומר לו, השם בבקשה, מי אתה צריך? הוא נותן לו רשימה, זה וזה וזה וזה, כל אלה קראו עכשיו זוהר ותיקוני זוהר, תן לי את התיקים שלהם, מעיין. אמר לו, ריבונו של עולם, תאונה, מה פתאום תאונה, חס ושלום. לא, לא, לא. מה אתה רוצה לעשות? אני אשנה את זה. לא צריך תאונה. תן לו במקום זה פרמיה. במקום פרמיה של ביטוח שהוא יפעיל, שיקבל פרמיה מעבודה מתנה. תן לו, ברוך הבא כבוד הרב. אומרת הגמרא במועד קטן, אמר הקדוש ברוך הוא, אני מושל בכל העולם. ומי מושל בי? צדיק, מושל, יראת אלוקים. ומי לנו צדיק מרשב"י? מי יכול לעמוד לידו בכלל? טוב רשב"י, אני מאמין בך, הולך לקבר מנשק, אל תנשק, תלמד את התורה שלי. אמר רבי שמעון בר יוחאי, בני שנו מידותיי, שתרומות הן ממידותיו של רבי עקיבא. לימדו תורתי, כותב רש"י. זה הזמן, הפה מתקדש, מתאר, אבל אתה מכניס כוח גדול למשפט ביום כיפור, עשית סיום תיקוני הזוהר, רשב"י אומר, המשפט שלך אצלי, אל תדאג. עברת בקלות. איזה כיף. לשופטים ושוטרים תיתן לך, לא רק שהפכת את העבירה למצווה, אלא גם מקבל שכר. השם יתברך יזכה אותנו לכתיבה וחתימה טובה, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן.